והיום אני מדברת בהתייחס למחלת האלצהיימר. אני מכירה את זה באופן אישי, מההידרדרות הפרטית של אמא שלי, היא אישה תאבת חיים, שמחה מאוד, שפתאום הופכת להיות משהו כזה שחי בתוך בועה, שקשה מאוד לתקשר איתה. ולצורך העניין, מכיוון שכולנו מכירים את הטיפולים הרגילים, התרופתיים, שמצליחים באיזשהו אופן אולי למנוע, או לא יודעת אם למנוע, אולי להקל, או לעצור את ההידרדרות, אני מביאה היום מומחה שמטפל בטיפול אלטרנטיבי. שלום יובל. יובל היה המנכ"ל של חברת הייטק, הוא עשה מעבר דרמטי למקום של טיפול אלטרנטיבי. ואני מבינה שאתה מתמודד בהצלחה מאוד גדולה עם הסיפור של אלצהיימר, נכון? בחלק מהמקרים יש הצלחות משמחות. לפעמים ההידרדרות היא כל כך גדולה כמה שמשפרים, אז החולה עצמו לא יכול עד הסוף ליהנות מההטבות של הטיפול, אבל המשפחה מאוד שמחה. ולפעמים החולה גם קצת חוזר לעצמו, לא לגמרי, אבל שיפור גדול. לפעמים רואים שיפור גדול. זה מחלה, בעיקרון, היא מחלה די קשה. בשלבים הראשונים היא מחלה די קלה. אלצהיימר שלב אחד, הרבה פעמים הוא בכלל לא מאובחן. אנשים, טוב ושם, הם שוכחים משהו על האש. במלון הם מנסים לפתוח את הדלת עם המפתחות של הבית. אוי, זה קורה לי לפעמים. רגע, אז מה זה אומר שאני יכולה באלצהיימר? לא, אני חושב הסטטיסטיקה זה שבגיל 65, אולי 5%, יש להם איזשהו חשד להיות מאובחנים כאלצהיימר או סוג אחר, אלצהיימר הוא סוג של דימנציה. כן. אלצהיימר זה 40% מכלל הדימנציה. אז בגיל 65 זה עדיין אחוז מאוד קטן. בגיל 80 זה כבר 40%. אז מה, זה פונקציה של גיל בעצם? כולנו נמצאים בפני הסכנה הזאת? יש אנשים שאומרים שאם מי שחי מספיק זמן, אז הוא באמת, באיזשהו שלב הוא יהיה דימנציה. מחקרים מוכיחים את זה, או הניסיון מראה את זה? לא, אנשים לא משתפים פעולה עם המחקרים, הם מתים לפני, אבל בכל מקרה, כשמתקדמים לאלצהיימר שלב 2, זה כבר נהיה בעיה מאוד קשה. ואז זה משנה את החיים של המשפחה גם מאוד. אז בוא נדבר רגע על הסימפטומים. בשלב הראשון אתה אומר... בשלב הראשון שוכחים דברים. עושים שטויות, כאילו. בשלב השני זה כבר ממש קפיצת מדרגה, בן אדם יכול לחשוב שהבת שלו זאת אשתו, או מישהי יכולה להגיד, כן, בא לי תכף בא, והיא לא יודעת, היא שכחה שהוא נפטר לפני 25 שנה. אז זה שיבוש לגמרי של המציאות. כן, כן. של תפיסת המציאות. זה בלבול, זה מצב של בלבול מאוד עמוק, פגיעה בכישורים הקוגניטיביים ובאיזשהו שלב גם בכישורים המוטוריים, אנשים שוכחים ללכת. עד שמגיעים לשלב 3, שלב 3 הבן אדם כבר לא מדבר. הוא יכול לחיות עוד 20 שנה. יכול להיות שהוא שומר על כישורים מוטוריים, שהם לוקחים אותו ביד ומוליכים אותו, אז הוא עוד הולך. אם תושיטי לו יד, אז הוא ילחץ לך את היד, יש להם אינסטינקט ללחוץ את היד. אבל אם הוא יושב נניח מול טלוויזיה ואת מסתכלת על האישונים שלו, הם לא מתרחבים, הוא לא זז, אני רואה כדורגל, העיניים לא עוקבות אחרי מה שקורה על המסך. מה, זה סוג של זומביות כזאת? כמו צמח. עכשיו, מה זה כמו צמח? זה בן אדם, כן? זה חי צומח דומם, כן? אז זה לא צומח, זה חי. כן. אבל היכולת לתקשר איתם היא ירדה למשהו מאוד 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 בסיסי, וזה לא כולל שיחה, הם לא מדברים. כן. לפעמים הם צוחקים, לפעמים הם בוכים. יש איזשהו סימנים שהם מזהים אנשים. הילד נכנס לחדר, אז הם שמחים, או שהם בוכים. אז משלב שני זה כבר המשפחה, זה הופך את החיים. ואנחנו מדברים בכל העולם, על חולים פלוס בני משפחותיהם מדרגה ראשונה, זה מאות מיליוני אנשים. זה פשוט כמויות מאוד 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 גדולות של אנשים. מה קורה לזה בעצם? איך זה קורה? מה, היינו צריכים למות לפני? אנחנו חיים יותר מדי? זה תלוי את מי את שואלת. הרופאים, הנוירולוגים והפסיכוגריאטרים וכל המערך התומך בישראל, יחסית יש הרבה מערכות תומכות, קבוצות תמיכה, יש עמותת עמדה, עמותה למחלות דימנציה ואלצהיימר.
אז להם יש את המחקרים, מדע הרפואה, שעושה את המקסימום, הוא נותן תרגילים שאפשר לשחק עם הבן אדם במשחקי... לא, אבל שאלנו קודם בעצם מה זה גורם? מה גורם לזה? כן, מה גורם לזה? ואתה אומר שבעצם... זה במוח, אני לא מדען מוח. אני מטפל אלטרנטיבי, אני רואה מבחינתי הגוף זה... מערכת העצבים והמוח הם קשורים, זה בעצם מערכת אחת. ולהבין את הגוף, מתי הוא באיזון, מתי הוא לא באיזון, אז יש הרבה מודלים, רפואה סינית יש לה את הערוצי אנרגיה, ביוגה יש צ'קרות, ברפלקסולוגיה זה כף הרגל, כל שיטה והמודל שלה, ואיפה שהמודל הוא טוב, אז אני משתמש בו, מנסה לעשות כמה שיותר סינתזה, גם של המודלים אחד עם השני, וגם של האלטרנטיבי ביחד עם הקונבנציונלי, לנסות להבין מה השקות, מה החפיפות, ואיפה יש אישושים, ואיזה דברים הם עובדים. ויש כמה גישות שאני ראיתי שעובדות. ברגע, אז בעצם אתה כבר זולג בעצם למה אתה עושה. כן. בעצם מה שאנחנו יודעים כרגע, או מה שאתה יודע... יש גם גישות שאני יודע שעובדות שלא עשיתי. תוספים, אף פעם לא שיחקתי עם סיפור של... או כדורים שרפואה קונבנציונלית נותנת למטופלים. קונבנציונלי זה goes without saying. ברור שיש דברים שבן אדם קשיש, צריך שיאזנו לו את המערכת בצורה מסוימת, בין אם זה רמת הדלילות של הדם וכל מיני כאלה דברים, שזה טיפול תרופתי שוטף, אבל אין כדור שנותנים לבן אדם עם אלצהיימר שמשיג את האלצהיימר בצורה שהיא משמעותית מבחינת תפקוד. אז בעצם מה הבשורה שאתה מביא היום כאן לאופן? בתור התחלה, אני לא מביא בשורה, אני מביא... למה אתה מוריד לי מהדרמה? איזשהו רמז לבשורה. יש תוצאות שהן תוצאות מאוד מעניינות, שאם רופא היה, נוירולוג נניח, היה רואה אותם, אז אחרי שהוא היה גומר לפקפק, אז הוא אומר, אוקיי, בסדר, אולי נעשה ניסוי, אולי נלך לבית חולים, נעשה ועדת אלסינקי, צריך לעשות איזשהו ניירת של ניסויים שכוללים בני אדם. לעשות ניסוי מסודר. אז אין לי תוצאות שהן תוצאות שאפשר לפרסם אותן בז'ורנל מדעי של רפואה. אבל זה תחושת בטן? לא, זה ניסיון קליני. של כמה אנשים לפחות? מספר דו-ספרתי של מטופלים ומספר תלת-ספרתי של טיפולים שעשיתי להם, במצטבר. החל משנת 2009, כלומר כמה שנים. וספציפית אלצהיימר שלב 2, כי שלב 3 זה כבר... אין מה לעשות? אני לא אומר שאין מה לעשות, אבל it's pretty far gone. ראיתי שיפורים ביכולות מוטוריות, שהבן אדם כאילו מתחיל לסדר את עצמו במיטה יותר בנוחות. בדרך כלל שלב 3, תשים אותם במיטה ככה, הם יישארו ככה, זה כמו שק תפוחי אדמה. וואו. לא צריך לשכנע אותך שנניח להחליף חיתולים לכזה בן אדם, זה יותר קשה מבן אדם שהוא עומד ויכול לעמוד כשמחליפים לו חיתול. אני מכיר 2 פיליפינים שהם מטפלים בחולי אלצהיימר שפרצו דיסק מלעבוד עם המטופלים שלהם. אוקיי. אז בעצם אתה אומר שאתה משפר גם את היכולת שלו אפילו לנוע. אז זה 2 מישורים, המוטורי והקוגניטיבי. מוטורי, תנועתיות וכמה בן אדם בשליטה על הגוף, וקוגניטיבי, כמה בן אדם הוא בפוקוס. כמה הוא מה? בפוקוס, כמה הוא מתפקד. כן. אז כמו שאמרתי, אני מכיר 4 גישות, תוספים לא התעסקתי. תוספים זה טיפול שהוא בעיקרו טיפול סימפטומטי, זה לא טיפול בבעיה, זה לנסות לשים את האצבע בסכר. באמת אם ניקח את המודל של כאילו האינסטלציה, אז נניח שיש לך צנרת ומים, ואת רוצה להגיע לאיזשהו לחץ מים מסוים בצינור. אז תוספים זה לשפוך מים. אם יש חוק בצינור, ברגע שתפסיקי לשפוך את המים, זה ידלוף חזרה ויתרוקן, וגם אם את שופכת מים, להגיע ללחץ מים שאת רוצה להגיע, שיש אם הצינור הוא תקין, זה קשה. אז כמו באר ללא תחתית בעצם. כן, זה משהו שדולף. אז תוספים זה, לדעתי, זה מתאים אולי לשלבים יותר מאוחרים של התהליך, שהבן אדם מאוד קרוב לאיזון, וצריך רק לתקן איזשהו חוסרים שנוצרו במשך הזמן, במשך התהליך של המחלה. אוקיי. ו3 גישות שניסיתי, 3 הביאו לתוצאות כלשהן. אז אני אתחיל מה2 שהן פחות דרמטיות, ואז נרחיב קצת יותר על הדבר העיקרי. אז דבר ראשון, זה נושא של נקודות דיקור. לפי הרפואה הסינית, יש בגוף שלנו כל מיני קווים שקשורים כל אחד לאיבר פנימי אחר, ריאות, לב,
כליות וכן הלאה. כן. ולאורך הקווים האלה יש נקודות, והנקודות האלה חשובות, חלק חשובות יותר, חלק חשובות פחות, כולם חשובות, אבל יש כאלה שהן יכולות לעשות באמת הבדל. אם ניקח את המודל של האינסטלציה, אז עכשיו אנחנו מסבכים את זה טיפה יותר. האינסטלציה הזאת יושבת בתוך קיר. אם חסרות לבנים בקיר, אז האינסטלציה תתפרק. אז יכול להיות שפה לדוגמה יש נקודת דיקור מאוד חשובה. יכול להיות שפה יש איזשהו עצבים מעוכים. אני מסתכל על זה כמערכת עצבים וערוצי אנרגיה, פחות או יותר יש הגבלות. נניח פה יש משהו, בן אדם חטף מכה או איזשהו נזק מצטבר, ויש עצבים שהם מקום שהוא משובש נוירולוגית, אז זה ייצור איזושהי חולשה שהיא בצורה של איזשהו ספירה כזאת תלת-ממדית, וזה יכלול את הנקודה הזאת, אז זה כאילו האבנים של הקיר. אז צריך לסכם לא רק את הנקודה עצמה, צריך לסדר את הקונסטרוקציה לאט לאט. כן, איך אתה עושה את זה? בטיפולים. יש כל מיני שיטות, הילינג, אפשר גם במסאז' בעיקרון, ברפואה סינית, סמים מחטים, אני לא מתעסק עם דיקור. אבל מה הייחוד? הייחוד הוא מה? כי הרי הילינג אנחנו מכירים, דיקור אנחנו מכירים. הייחוד הוא במודל שמדבר באמת על כמה שכבות. כי אם תלכי למדקר, הוא ידקר. מה לא בסדר? וזה שום דבר לא בסדר, דיקור זה טוב. נכון. אממה, דיקור פותח במזרח. במזרח אנשים הם במצב פיזי הרבה יותר טוב מבמערב, כי אין להם כיסאות. אנחנו יושבים בכיסאות, האגן שלנו מקבל צורה של אל, וזה משם דופק את כל הקונסטרוקציה. ובמזרח מה? איפה שיושבים על הרצפה, בדרך כלל המצב האורתופדי הרבה יותר טוב, משמעותית. וזה מתבטא ברמה כביכול אנרגטית של הגוף. כי מה יש בישיבה על רצפה, בניגוד לישיבה הזאת? זה לא יוצק את הגוף לצורה שהוא לא היה אמור להיות בה. כי מה, כי ברצפה אתה מכריח את עצמך לנוע כאילו? כי אתה לא... כי זה יותר טבעי, לא נתחיל פה עם תיאוריות אבולוציות, אבל כיסאות זה מהשטן. בגדול, 12 שנה בבית ספר וכל החיים אנשים יושבים על כיסאות רוב היום, לא בריא. אוקיי. ובאמת רואים, מי שנניח גדל מחוץ לעיר, מושבניקים וקיבוצניקים ואנשים שגדלו בטבע, התרוצצו כל היום במקום לשבת על כיסא, הם באמת יותר חיים את הגוף שלהם. אוקיי, אז מראש יש לנו, אז זאת אומרת, דיקור יותר מתאים למזרח מאשר למערב. כן, ובהקשר ספציפית של מה שאנחנו מדברים עליו, לחולי אלצהיימר שיש כל מיני נקודות דיקור חשובות שקשורות קישורים קוגניטיביים, אז לדוגמה נקודת דיקור פה, פעם עשיתי איזשהו תהליך של שיקום עם בן אדם, בשתי הידיים היה לו בעיות, ביד אחת, ביד ימין היה לו יותר. איך אתה יודע למשל? אני לא יודע. אם יש חומה פה... אני לא יודע, אני לא דיאגנוסטיקן גדול של נקודות דיקור. אני עובד עם מטפלים והם מאבחנים ואומרים לי... הבנתי. האבחון הוא, כמו מה שאני עושה למשל בתקשור, אבחון רנטגני כזה? יש אנשים שמאבחנים דרך ההילה, אם את בעניינים של הדברים האלה. יש אנשים שמאבחנים, שנוגעים, יש אנשים שמרגישים, יש אנשים כל אחד מהשיטות שלו. אוקיי, אז אתה אומר שהדיקור הזה... אז אצל בן אדם ששיקמתי לו פה, אז אחרי שגמרנו לתקן את הנקודה הזאת, אז הוא חזר להיות מסוגל לעשות פעולות חיבור וכפל, שזה קישור קוגניטיבי מובהק, שעובד, הולך לאיבוד עם הזמן באלצהיימר. יש גישה של לעבוד בקטע של הפעלה, לשבת עם בן אדם ולשחק איתו שש בש ושח ודמקה ולהראות לו ציורים וכל מיני דברים, וזה שומר באמת חלק מהקישורים הקוגניטיביים. אבל אחרי שזה הולך כבר הרבה זמן, זה יחסית קשה. אז הסיפור של הנקודות דיקור, אז קרה לי שבן אדם חזר להיות מסוגל לעשות מתמטיקה. וואו. אם הוא היה טוב קודם. Moving on. לא, בסדר, לוח הכפל, 8 כפול 3, זה רוב האנשים יודעים את הדברים. אני רק רוצה להזכיר לי, אם מישהו שומע את השיחה שלנו, כיוון שחלק מהזמן אני עומדת לעשות תקשור לאנשים האמיצים ששולחים את השאלות שלהם, אני לא יודעת אם יש שאלה כזאת, בינתיים לא, אבל זו הזדמנות לא רעה לאנשים שרוצים לקבל תשובה בתקשור, לקבל אותה אונליין. אבל שמעתי, אני יודעת שיש גם משחק היום רציני, אז אולי אנשים יושבות ומגישות בירות לגברים יחד עם הפיצוחים, גם זאת אופציה. ואז כולם במלכודת הזאת. יש הגברים עסוקים וזה מפנה את הבמה לאנשים לקבל פיצוח. ואז הם מבלות בפאבים. בכל מקרה, זאת הזדמנות, אני פונה לאנשים שרואים את התוכנית הזאת, להעלות את השאלות שלכם
בלינק הזה שהעליתי, יש שם אופציה לרשום את השאלות, אתם צריכים לעשות ACE, ללחוץ על ACE, שזה ACE, שזה כמו לייק של הפייסבוק, ואז אפשר יהיה לעלות לשידור. אחד. אוקיי. אז רגע, אז מי שידע מתמטיקה קודם... אוקיי, אז זה הסיפור של נקודות דיקור. כן. עכשיו... רגע, זה התחלה של בדיחה. זאת אומרת, אם לא ידעת מתמטיקה קודם, אין מצב שאתה תדע עוד פעם אחת. כן. אפילו אם תחסו המון... תראי, מי כמוך יודעת, הנפש זה דבר מורכב שבנוי מהמון רבדים, ואם ניקח קבוצה יותר גדולה מהמספר המצומצם של מטופלים שיוצא לי לעבוד איתו, בטח נראה הרבה תופעות מוזרות. יש כל מיני דברים שאפשר להבין ולא להבין, ויש כל מיני מערכות של תלויות. כן. ונתתי את זה כדוגמה, כי מתמטיקה זה פשוט מאוד מובהק. כן, אתה יכול לקבט את זה. הבת של המטופל, כשהיא עבדה איתו, באמת ניסתה לבדוק מה המצב ולשחק איתו, אז ממצב שהוא לא יודע מה להגיד לה, כשהיא שואלת אותו כמה זה 2 ועוד 4, אז היא עברה איתו על אבני דומינו ושאלה איתו את כל הסכומים, והוא לא יודע כמה אבני דומינו יש, 40 ומשהו, הוא עשה טעות אחת. וזה מהעבודה אנרגטית על נקודות הדיקור, שהתאמת אותה לאדם המערבי. זה שיקום של נקודות דיקור חשובות, כאשר הדגש הוא לא רק הנקודת דיקור עצמה, כי זה לשפוך מים לתוך הצינור שהוא מקולקל, אלא ממש לוודא שכל האזור עובד. שיקום של רקמה שהוא הסקופ של הבנתי, אבל השורה התחתונה של זה עבודה, השורה התחתונה של מה שאתה אומר בעצם זה עבודה אנרגטית, שמשקמת... אפשר לעשות את זה גם במסאז'. רקמה זה רקמה, אפשר לגעת ברקמה בכל מיני דרכים. את נוגעת ברקמה בתקשור, פשוט שרקמה לא משתנה, דברים משתנים. מה זאת אומרת נוגעת פותחת את, לא יודע, צ'קרת הלב, החזה נפתח. דברים קורה, זה שינוי פיזי גם. ברור, עבודה אנרגטית משפיעה על הגוף. מטבע עם הרבה פנים. אוקיי, אז הדבר הבא זה מקומות בצוואר, נקודות דיקור או לא נקודות דיקור, שיש בהם נזק נוירולוגי או אנרגטי, איך שאת רוצה לקרוא לזה, מה שיוצר באמת אזור, כמו שנתתי דוגמה בכף היד, אבל האזור הזה גם כולל חלק מהמוח, כי זה בצוואר, זה קרוב למוח, אז אם יש איזושהי ספירה שהמוח הוא יושב, שחלק מהמוח הוא בתוך הספירה הזאת, אז זה משפיע כמובן על המוח, זה יוצר חולשה נוירולוגית, אנרגטית, מה שתרצי, במוח עצמו. כן. וזה יותר חשוב. זה ממש יכול לגרום לבן אדם כבר קצת יותר לדבר לעניין. באלצהיימר שלב 2 לפעמים מדברים שטויות. יש כאלה גם שהם אלימים. יש בתי אבות שמתמחים באלצהיימר עם בעיות התנהגות. כן. של אלימות אלימות או התנהגות לא רציונלית. אנשים מתחילים לקלל פתאום או... כן, לכי תדעי מה עובר עליהם. קשה לומר. קשה לומר, והבתי אבות האלה, יש מקומות שעושים ממש עבודת קודש, כי זה קשה להתמודד עם האנשים האלה. אבל כמו שאמרתי, בישראל יש רמה יחסית גבוהה של טיפול, אפילו גבוהה מאוד. של טיפול באלצהיימר? של טיפול בקשישים. אז בעצם, מהניסיון שלך, זה עובד טוב בשילוב כמובן עם שילוב תרופתי, או שזה לא קשור בכלל? אני מעולם לא אמרתי למטופל שתרופה היא טובה או לא טובה בשבילו, בשביל זה יש רופא. הציפייה שלי שמשפחה אחראית תקפיד למלא אחרי הוראות הרופא כלשונן, ואיפה שהיא לא ממלאת אחרי הוראות הרופא כלשונן, צריכה להיות לזה סיבה מה זה טובה, וזה בדרך כלל לא משהו שקשור אליי או שמגיע ממני. הגישה המודרנית זה שהבן אדם מנהל את מצבו הבריאותי ולא הרופא היום, הרי עוברים בין הרבה רופאים, הרופא יש לו התמחות קטנה. או מי שהאפוטרופוס שלו שדואג. במקרה של... אז תראה, אתה בעצם מתאר פה, אם אני מבינה נכון, איזה מצב שלכאורה הוא ידוע, נכון? אז אני מדברת על שיטת הטיפול, מצב שהוא לכאורה ידוע. אנחנו יודעים מה הם נקודות אנרגטיות, אנחנו יודעים נקודות של מרידיאנים, אנחנו יודעים מה זה טיפול אנרגטי, אנחנו יודעים איך הוא משפיע. אני מכירה את זה מהמקום של התקשור שמסוגל להבחן, ועצם ההתבוננות או השינוי בדמיון של מקום מסוים כבר יוצר שינוי פנימי, שינוי בכימיה של המקום, שינוי נוירולוגי, שמשפיע על מחשבה, שמשפיע על התנהגות וכך הלאה. אוקיי, אז בעצם, איך לא עלו על זה קודם? זאת אומרת, מה יש... תיארתי לך שתי גישות טיפוליות מתוך 3, הן לא החשובות, החשובה עוד לא הסברתי.
ואני מגיע אליהן בסוף, כי זה פחות חשוב, זה פחות משפיע. יש משהו שהוא די דומיננטי, שהוא לא כזה ידוע. וזה הסיפור של המרכז המוטורי של המוח, שנמצא בדיוק מעל החוליה הראשונה, פה. נקרא המוח הקטן. מעל המוח הקטן, זאת אומרת, יותר בחוץ המוח הקטן, יש עצם. ולפעמים, אצל רוב האנשים זה קצת, כן? העצם הזאת היא טיפה שקועה פנימה, טיפה מרוחה פנימה. וכשזה יוצר לחץ על המוח הקטן, נוצרת הפרעת קשב. זאת אומרת, בן אדם יש לו ניתוקים. לפעמים הוא איתנו, לפעמים הוא לא איתנו. קשב במובן כמה אני נוכח או לא נוכח. כן, זה המחשב שאת לא נוגעת בו כמה דקות, הוא נכנס לסקרין סייבר. אז אם בן אדם כל שנייה הוא 0.2 שניות, הוא לא איתנו, אז הוא יהיה טיפה מבולבל. וזה הפרעת קשב. זה אחד מהדברים שגורמים להפרעת קשב, שמתבטאים כהפרעת קשב. זאת אומרת שיש משהו בקונסטרוקציה שפשוט לוחץ שם מאחורה ויוצר ניתוקים. עכשיו, זה לא רק זמן שחסר, וגם כשהבן אדם חוזר מהניתוק, אז הוא צריך לעשות ריאוריינטציה, מה קרה בזמן שלא הייתי, כן? אז קודם כל הוא, שדה הראייה שלו השתנה, כן, דברים זזו. הוא בעצמו זז, הוא נושם, הלב שלו דופק, הוא אולי נע בחלל, אז שדה הראייה שלו משתנה. אז כשאנשים חוזרים מניתוק, הם ממצמצים. מצמוץ זה מנגנון בשביל לעשות החלקה של החוויה של הראייה. שלא יקפוץ, עד שהתמונה לא תקפוץ. אז אתה ממצמץ, ואז כשאתה ממצמץ, אז אתה מבין שאתה הולך לקבל תמונה אחרת. תסתכלי על עכשיו היה מסיבת העיתונאים השנתית ההומוריסטית של אובמה, תסתכלי עליו נואם, הוא ממצמץ כל הזמן. יש לו עצם טיפה שקועה, טיפה. זה מצב רגיל, כמעט לכל האוכלוסייה שלנו. וואו. הצורך הזה למצמץ, הוא משהו שאתה... בשביל ששדה הראייה לא יקפוץ. שהבן אדם חוזר מסקרין סייבר. אז בנוסף לזה שיש אפקט אחד שהבן אדם חלק מהזמן לא איתנו, ואפקט אחר שהבן אדם צריך לעשות ריאוריינטציה שהוא קצת מבולבל, שהוא חוזר לפוקוס. כשאם יש לך נניח פה שולחן עם מלא חפצים, ואת תסתכלי על השולחן, אז באופן טבעי העין שלך תנעל על אחד החפצים ותתמקדי עליו. זה תהליך רגיל, אוקיי? כל פעם שאת מזיזה את שדה הראייה שלך למקום אחר, משהו תופס אותך ואת מתמקדת בו, אבל לפני שאת מתמקדת בו, את לא ממוקדת. נכון. אז יש זמן חסר ויש בלבול. עכשיו, תחשבי שבן אדם הוא לא 0.2 שניות כל שנייה לא איתנו, אלא 0.8. אז אצל חולי אלצהיימר זה מאוד, זה קרוב ניתוקים ארוכים. לפחות בשלבים המאוחרים שהבן אדם מדבר פחות ופחות. וזה השלב הכי קשה למשפחה להתמודד. רגע, אבל מה בעצם משפיע שם? איך זה, אם העצם היא שקועה, היא יוצרת לחץ. כן, אבל למה פעם זה יוצר לחץ לזמן קצוב כזה, ומתי זה יוצר... זה תלוי כמה היא שקועה פנימה. היא שקועה מילימטר או 3 מילימטר. אבל מה גורם לשינוי בלחצים בעצם? התנועה, משהו שבן אדם עושה? זה נזק אורתופדי מצטבר כל החיים, שמתחיל מלידה. כשהתינוק יוצא מתעלת הלידה, העיניים של התינוק הם כלפי מטה, עצם האגן שלהם היא מעל הראש, והרופא המיילד בהתלהבות, בגלל שרופאים היום עומדים ויש מיטה, וזה לא כמו פעם היה קריאה על רצפה, כן? אז במקום למשוך ככה, הוא מושך בזווית של 10 או 20 מעלות, והעצם נמחת פנימה קצת. זה די מזעזע, משנות ה-70 ברפואה אלטרנטיבית, דוקטור ג'ון אפלג'ר, זיכרונו לברכה, הוא נפטר שנה שעברה, יודע שזה גורם להפרעות קשב, ויודע איך לתקן הפרעות קשב, לפחות אצל ילדים, בקרניו-סקרל, זו השיטה שהוא... איך זה נקרא? קרניו-סקרל, הוא היה הגורו של הקרניו-סקרל, אני מטפל קרניו-סקרל, והוא עבד את זה, הוא תיקן הפרעות קשב אצל ילדים, ואני הבנתי שכשזה מצב מאוד מאוד חמור, אז זה יכול להתבטא כאלצהיימר. זה לא רק אלצהיימר, כי אלצהיימר זה גם הסיפור של הנזק לצוואר, וזה גם הסיפור של נקודות דיקור, אבל זה כאילו הדבר שאם את תפתרי אותו, אז תראי באמת שינוי שיכול להיות, שינוי דרמטי מבן אדם אתה יודעת, המעבר לשלב 3 שלא מדברים הוא לא... לפעמים הוא קורה ביום אחד, אבל בדרך כלל לא. בדרך כלל מדבר פחות ופחות, ובסוף הוא מוציא איזה מילה פעם ב10 דקות, והוא לא כל כך מבין, כבר אי אפשר לתקשר איתו.
אז במצב שבן אדם לא הולך, ומוציא מילה פעם ב10 דקות, תתקני את המרכז המוטורי, בן אדם יכול ללכת לבית כנסת, להתפלל ולנהל שיחה, לשבת ביום שישי עם המשפחה, ולעשות סטנדאפ ולשפוך את כולם מצחוק. רגע, אז עכשיו אתה מדבר על דברים שקרו, זה דוגמאות. כן, אתה שם לב כמה וואוים אתה הוצאת ממני בשידור הזה? זה נשמע חזק. אי אפשר להבטיח את זה, זה קייס ביי קייס, לא עשיתי מספיק קילומטראז' על הדבר הזה, ובוודאי זה בשביל לקבל תיקוף מדעי. על האנשים עם אלצהיימר יש פלקטואציות רגילות, לפעמים יותר טוב, לפעמים פחות טוב, בשביל שז'ורנל מדעי יקבל את זה, זה צריך, אבל אני ראיתי שינויים יחסית דרמטיים. רק בשביל להבין, ככה אנחנו ממש מתקרבים לקצה, כי אני רואה שאין לחץ, אנשים יודעים את כל התשובות, הם לא זקוקים כרגע למענה בתקשור, והמתנה הזאת תידחה לשבוע הבא מן סתם. אני אזמין אז מישהו לשידור שאני אתקשר לו בלייב, אני אעשה הגרלה, אני פונה אליכם, מספרת לכם, אני הולכת לעשות שוב הגרלה בפייסבוק, והזוכה יגיע לכאן, אני אתקשר בלייב, בשידור חי, זה אתגר מאוד גדול בשבילי, גם להפעיל את הנוירונים שלי כל הזמן, כי זה סוג של ריכוז מאוד מיוחד, תקשור בעצם. אז אנחנו נחזור אליך, יובל, בשביל ככה לסגור את הסיפור הזה. יש לך השגות מה מצליח יותר אצל גברים, הטיפול אצל גברים או אצל נשים? מה יצא לך לטפל בהצלחה רבה יותר? תגיד נשים. אותו דבר. אותו דבר. זה תלוי בעיקר במצב האורתופדי. ככל שהמצב האורתופדי יותר חמור, טיפלתי גם בגברת עם ניבנת, ממש, זאת אומרת, לא טוב. אז העצמות של הגולגולת פחות מאוזנות אחת יחסית לשנייה, ויותר קשה לסדר את זה. זאת אומרת שהכל קשור להכל בעצם, והלחצים האורתופדיים לוחצים עלינו, על הרקמות שלנו, וזה כל כך טבעי בעצם שהכל משפיע על הכל. הגוף הוא מערכת, that's not saying much, אבל בעיקרון העצם שמעל החוליה הראשונה היא מאוד מאוד חשובה, היא משקועה פנימה, הפרעות קשב בשלב... אתה מדבר על האזור הזה, כאן. כן. מה אתה עושה תכלס רק בשביל להבין? מחזיק ביד, מפנה את הרקמה בצורה מאוד מאוד עדינה, זה נקרא מגע של 5 גרם, זה ממש עבודה מדיטטיבית. לבן אדם בגילאים שלנו פחות או יותר, זה לוקח בין 5 ל10 דקות, ואז מרגישים טיק כזה בעצם קופצת חזרה. מדהים. זה משהו קטן, אני מרגיש את זה, אבל זה לא משהו דרמטי. ואם תשאלי את הרופאים, זה לא אפשרי. הרופאים אומרים, בגיל שנה, העצמות של הגולגולת נהיות פיוז, אחת לשנייה. כן. ואחרי זה, אבל זה לא מדויק. אוקיי. טוב, אז זה נשמע פה בשורה מדהימה בסך הכל. שווה לנסות, נכון? בניסיון שלך זה תוצאות שמוכיחות את עצמן. תודה רבה, יובל. תודה לך.